בנצרת 100 ימים בגיהנום, נראה שאין מילה שיכולה לבטא את מה שהחטופים ובני משפחותיהם עוברים ב100 הימים האחרונים. אם נראה לכולנו שכולנו תחת צל עבה, עד רבה המשפחות האלה שבאמת החיים שלהם הפכו ללא חיים, והחטופים עצמם 100 ימים, 100 ימים של גיהנום, זו העצרת היום, נגיד שמוקדם יותר היום בשעה 11 בבוקר, למשך כ100 דקות המשק השבית, חברות רבות במשק השביתו את פעילותם היום, עצרו את פעילותם לאות הזדהות עם החטופים ובני משפחותיהם עד השעה 12:40. במקביל, פה מתנהלת העצרת שהחלה אתמול בשעה 20:00 מוצאי שבת ותימשך ברצף 24 שעות עד 20:00 היום. על הבמה הזו עולים לנאום אנשי ציבור, ומעבר לכל המשפחות עצמם, החטופות ששבו ועולות פה על הבמה לדבר מהניסיון שלהם, מהניסיון הכואב שלהם, מהחוויות הקשות שהן עברו, המשפחות של החטופים ותומכים מהארץ ומהעולם שהמסרים שלהם משודרים פה על המסך. אני רוצה שנקשיב לכמה מהמסרים האלה של אגם גולדשטיין אלמוג, שחזרה מהשבי ומספרת עדות קשה, קשה מאוד שלה מבפנים, של מאיה רגב, שגם היא חזרה ונאבקת כרגע בפציעה שלה בהליך שיקום ממושך, ושל גל גדות, השחקנית הישראלית שלנו בהוליווד. בואו נשמע כמה מהדברים שהן אומרות במהלך היממה האחרונה. חברות שלי, מה שלומכם? אכלתם מספיק היום? איך המצב רוח שלכם? עוד נשאר לכם על מה לדבר? אתם ביחד או שהפרידו ביניכם? הוא פגע לך שוב, הוא שוב פעם שאל אם את נשואה, אם את רוצה שיפגעו לך מישהו בעזה. הוא שוב פעם נכנס לך למקלחת, הפשיט אותך מהפיג'מה שנתן לך, תוך כדי גם נגע בפציעת הכדור שהראה לך. זה כאב לך ממש, אבל השביתה שלו בך כאבה יותר. הגוף שלך ושלו, ככה הוא יתייחס אלייך. 100 ימים, מה אפשר להגיד על המספר העגול, הקשה, האין סופי הזה? האם כבר יש מה להגיד? אמרנו ועשינו כל כך הרבה ואתם עדיין לא פה. 100 ימים בחושך, במלחמה, בלבד, בחוסר שליטה. 100 ימים במוות, בחיים, בתוך המוות. היום נציין 100 ימים. 100 ימים מאז שכל החטופים ששם נחטפו באכזריות. 100 ימים שהחיילים שלנו מקריבים את חייהם עבור החטופים ועבור המדינה שלנו. 100 ימים שהם יושבים שם בחושך היום, מנסים לאחז במעט התקווה שנותרה להם, וכל יום נהיה קשה קצת יותר. 100 ימים שהם לא אוכלים, לא שותים, לא מתקלחים, לא מחייכים, לא שמחים, ובקיצור, 100 ימים שהם כבר לא בני אדם. נשמטו מהם כל הזכויות שלהם ברגע. כשהייתי שם, ישבתי לבד והתפללתי כל יום לאלוהים שיוציא אותי מכאן, מהגיהנום הזה. היום אני יושבת כאן, במדינה שלי, ומתפללת על כל אלה שעדיין שם. כן, אז כמה מהדברים הקשים ביותר של אגם גולדשטיין אלמוג, ורק לחשוב מה אותה אימא או אבא שנמצאים כאן כרגע, מחכים לבת שלהם שתחזור. לפי הסימנים המזהים, שכבר כנראה יודעים מי זאת, מה הגיהנום המזעזע שהם עוברים לשמוע את העדות הזו של אגם. זה באמת דברים שהדעת לא יכולה לסבול. זה חלק מהדברים שנאמרו במהלך היממה האחרונה, ועוד מסרים רבים של דמויות מהארץ ומהעולם. בואו נשמע כמה מהדברים שאמרה גל גדות, הנציגות שלנו, אפשר לומר, בהוליווד. משפחות יקרות, אני לא יכולה לדמיין מה אתם עוברים. כל רגע שעובר, אין לי ספק שזה גיהנום. 100 ימים בלעדיהם, וזה בלתי נתפס ובלתי נסבל. ואני רוצה לחזק אתכם. אני איתכם, כולנו איתכם. אתם גיבורים וגיבורות, וכולנו נעשה מה שצריך ואפשר כדי להשיב אותם הביתה. אין אפשרות אחרת. יש משמעות אדירה לכל מה שאתם עושים, בארץ ובעולם. לכל עצרת, לכל משלחת, לכל סרטון ולכל כתבה שמתפרסמת, כל העולם רואה ושומע אתכם.